כוח פסטרופ נוסף גולש ומתחיל תנועה לכיוון החלק הקדמי של הגג, על מנת לחזק את השליטה בו. הכוח מגיע לקדמת הגג ומשתלט על התוקפים. במקביל הוא ממקם הבטחות לכיוון הסיפונים התחתונים. בשלב זה החיילים מותקפים על ידי פעילים ונאלצים להגיב בירי לרגלי התוקפים. ניסיון ראשון לרדת לסיפון התחתון נתקל בהתנגדות קשה, לרבות מספר אירועי ירי לעבר החיילים. גישה להשתלטות על יתר הספינות במקביל למרמרה. במקביל להשתלטות על המרמרה מתבצעת השתלטות על ה-8000 ועל הצ'לנג'ר. בספינות הללו נתקלים הלוחמים בהתנגדות. ההתנגדות האלימה מדוכאת באמצעות שימוש באמצעים לפיזור הפגנות. 446 הגעת המסוק השלישי ועליו 14 חיילים. מפקד כוח המסוק השלישי חובר למפקד כוח המסוק השני על גג האונייה, והכוחות מתחילים תנועה לעבר הגשר. מיד עם הירידה דרך הפתח מותקפים החיילים ומשיבים אש. 5:04 הפריצה לגשר. הכוחות ממשיכים לנוע אל עבר הגשר. במהלך התנועה מתבצע ניסיון נוסף לתקוף את הכוח, והכוח משיב אש. הכוחות פורצים אל הגשר ומשתלטים עליו. על פי הוראת הכוח, קברניט האונייה מורה לכל הפעילים להיכנס אל תוך החדרים, ומוסיף שהפיקוד על האונייה אינו בידיו. בשלב זה רוב הפעילים שהיו מרוכזים באזור דפנות האונייה נכנסים אל בטן האונייה. סירות הגומי ניגשות לאונייה בפעם השלישית. הפעילים שנותרו על הדפנות ממשיכים בהתנגדות האלימה ומשליכים לעבר החיילים מוטות ברזל. לאור המשך ההתנגדות האלימה על הסיפון ולאור הבנתו של מפקד הכוח כי לכוחותינו מספר נפגעים שמצבם לא ידוע, הוא פוקד על הקלה לפתוח באש חיה, בודדת ומדויקת לעבר הפעילים על מנת לאפשר טיפוס מהיר של החיילים לאונייה. אזור הדפנות מתרוקן במהירות והחיילים מטפסים מסירות הגומי על האונייה. מפקד הכוח ומפקד שייטת 13 מטפסים מסירות הגומי על האונייה ומבצעים תנועה לכיוון הגג. כאשר הם מגיעים לגג מתבצעת הערכת מצב ומתברר לכוח כי חסרים 3 לוחמים מצוות המסוק הראשון. מפקד הכוח צובר כוח ונערך לפריצה אל תוך אולמות הנוסעים על מנת לאתר את החיילים החסרים. בד בבד מבחינים חיילים הנמצאים בחיפוי על הגג האונייה בשלושת החיילים החסרים, פצועים ומובלים על ידי התוקפים לחרטום האונייה. חוליית החיפוי פותחת בירי נפק לכיוון התוקפים, ואלה נסוגים חזרה אל תוך האונייה, תוך שהם משאירים את 3 הפצועים על חרטום האונייה. 2 מהפצועים מנצלים את ההזדמנות וקופצים למים בכוונה לחבור בשחייה על כלי השייט הסמוכים. הם נאספים על ידי סירות הגומי. החייל השלישי נותר מטושטש הכרה על החרטום. יש פצוע בחרטום עדיין. פצוע קשה בחרטום, להגיע כמה שיותר מהר לשם. חוליית החיפוי קופצת מגג האונייה לחרטום וחוברת לחייל הפצוע. החוזי מזהה את הפצוע ובמקביל גם מפלג חיילים מגיע אליו. 5:17 סיום הלחימה, תמונת מצב. צוות באזור הגג מטפל בפצועים, צוות באזור הגשר שולט באונייה, צוות באזור הירכתיים והסיפון שולט על הפתחים. מתוך הממצאים עולה שעל האונייה היו מספר אירועי ירי של פעילים לעבר חיילים. בנוסף לכך זיהו החיילים שעל סירות הגומי ירי של פעילים מתוך האונייה לעברם. החייל השני שגלש מהמסוק נורה בבטנו על ידי הפעילים זמן קצר לאחר הגעתו לגג. ככל הנראה ירי זה של הפעילים הוא הירי הראשון שבוצע על גבי האונייה. במהלך הסריקות נמצא אקדח בבטן האונייה. האקדח נלקח מאחד החיילים הפצועים שהועברו על ידי הפעילים לבטן האונייה. האקדח נמצא ריק מכדורים, למרות העובדה שאף אחד משלושת החיילים הפצועים לא עשה בו שימוש. המשך השתלטות על הספינות האחרות. עם סיום ההשתלטות על ה-8000 ועל הצ'לנג'ר, כאשר הלחימה על המרמרה נמשכת, עוברים הכוחות להשתלט על 3 הספינות הנותרות. כוח הפסטרופ הנוסף נוחת על גבי הדפני, והמוקדים האחרים משלמים את ההשתלטות על הסופיה ועל הגזה. שלב הטיפול בפצועים ופינוים. עם סיום שלב ההשתלטות החל שלב הטיפול בפצועים ופינוים. הפצועים מועלים לגג ומקבלים שם טיפול. סך הכל מפונים 38 פצועים דרך האוויר, מהם 7 מכוחותינו.
2 פצועים נוספים מכוחותינו מפונים דרך הים. במהלך ההשתלטות נפצעו 9 חיילים מכוחות השייטת, 3 מהם קשה. 3 הפצועים שנלקחו לבטן האונייה היו עדים לוויכוח בין פעילים שניסו לפגוע בהם לבין נוסעים בודדים שביקשו מהפעילים לחדול ממעשיהם. מקרב הפעילים נהרגו 9 ונפצעו עוד 55 ממשתתפי המשט, מהם 14 קשה. 31 פצועים מפונים באופן מוסק, ו24 פצועים מאובחנים בנמל אשדוד ומפונים אף הם לטיפול רפואי. גופות הפעילים פונו לישראל על גבי סטיל. על הסיפון בוצעו 14 ניתוחי שדה. בוצעו כ-40 סבבי כבל ממסוקים על ידי יחידה 669 לצורך העלאת הפצועים. עד השעה 12:30 בצהריים לערך פונו כלל הפצועים לבתי החולים בישראל. יתר משתתפי המשט מוצאים מהחדרים לסיפון, לוחמי מצדה ויס"מ מבצעים עליהם חיפוש וזיכוי. בהמשך מתבצע שלב סריקת בטן האונייה. במהלך הסריקה נמצא אקדח של כוחותינו ריק מתחמושת. הגעת ספינות המשט לנמל אשדוד הוא גמר השלב הימי של המבצע. עם גמר ההשתלטות על 6 הספינות, הן מובלות על ידי כוחות חיל הים לנמל אשדוד. מתחקור משתתפי המשט ומנתוני מודיעין שנאספו לאחר המשט, מתבהרת התמונה הבאה. 40 פעילים חברי הארגון הטורקי IHH עלו לסיפון המרמרה בנמל איסטנבול, ועליהם הצטרפו יתר משתתפי המשט בנמל אנטליה. התברר ש9 ההרוגים הם טורקים. 8 מתוכם השתייכו לארגון ה-IHH, או למפלגות ולגופים טורקיים אסלאמיים, בעלי ברית של ה-IHH. כמחצית מן ההרוגים הכריזו בפני קרוביהם על שאיפתם למות כשהידים. When I went first convoy, I wanted to be a shaheed. I wasn't that lucky. Third time lucky, inshallah, I'll be shaheed. אין בין ההרוגים פעילי ארגוני זכויות אדם. הרוג אחד הוא צעיר שהשתייכותו הארגונית לא ברורה. חברי הארגונים נערכו מראש לעימות אלים ומתוקשר עם כוחות צה"ל. ההיערכות כללה הכנת ציוד, מוטות ברזל, שרשרות, רוגטקות וגולות, מסורי דיסק, מסכות גז, בקבוקי גז מדמיע, אפודים קרמיים, בקבוקי תבערה, כוונות נשק, סכיני קומנדו ועוד. בנוסף נמצאו באונייה תחמושת תרמילים וקליעים שאינה צהלית ואולפן עריכה ושידור מתקדם. הקבוצה ביצעה תדריכים מקדימים אשר בהם הושם דגש על פגיעה בחיילי צה"ל ועל מניעת עלייתם לסיפון בכל מחיר. ويقول في تصريحاتهم نحن نخرج الأسطول العسكري والجنود يدخل إلى السفينة. لو دخلوا إلى سفينتنا ونحن نطردهم إلى البحر بإذن الله. חברי הארגון חולקו לחוליות וניהלו שגרת משמרות על הסיפון, תוך שהם נעזרים במכשירי קשר ובאמצעי ראיית לילה. על ספינות המשט היו סך הכל 718 נוסעים. על פי החלטת הממשלה שוחררו כלל הנוסעים ללא מיצוי תהליך התחקור. אחרון הנוסעים עזב ב6 ביוני.